שלום, אני פטל, ברוכים השבים לאוקטופאט טראבלר 2. פעם שעברה עשיתי את הפרק של טמנוס פה בעיר, ועכשיו אני הולך לעשות את פרק 3 של, מסלול מאדר של טרונה, ונראה מה יהיה אחר כך. רגע אחד, יש לי כאן דמות שיכולה ביום לקנות חפצים בכסף, ובלילה ללמוד על אנשים בכסף, אז אולי אני אעשה את זה. כי יש כאן שני אנשים ש... Time to clean up the filth. My turn. My prey awaits. תלמדי עליהם. אור. חבל שאין לי את הטמנוס, אבל יש לי תיקרי, זה גם טוב. איקרין? כך יקרא לו איקרין? בוא נראה מה דעתכם על קרח. לא קרח. עכשיו מתקיפים פעמיים. אוץ'. כאילו, מה זה מתקיפים פעמיים? שני מתקיפים. גם רגישים לקרח, לרוח, וגם עושים רוח, מעניין. ולפרטי שיש 5,000 JP. אין לי מספיק SP בשביל להמשיך לרפא. Divine skill. Deal non-elemental damage to a single foe and receive equivalent כסף to the damage. למה לא? רגע, אמרתי שאני רוצה לבדוק בלילה את האנשים שיש כאן. אם אני אמצא את העלייה. כמה יעלה לי ללמוד עליך בכסף? 3,000 עלים, אבל אני חושב שאני אעשה את זה בכל זאת. אדם חשוד עם הרבה סוסים, עם כמה סוסים מאחוריו. למרות שהוא טוען שהוא שומר עליהם בשביל חבר, הוא משתמש ב... crops וcottages עליהם באכזריות מפתיעה. האמת היא שהוא גנב סוסים שמרוויח את הכסף שלו מהעדר שהוא השיג בצורה רשעה. והוא קיים פה גם ביום וגם בלילה, נכון? עכשיו אני יכול לשדוד ממנו, או לקנות ממנו בהמון כסף, אז אני לא אקנה את זה ממנו. והאישה שנמצאת בצד שאני נמצאת רק בלילה, אם אני זוכר נכון. תלמדי עליהם. רוח. What to do? מה? לא שברה אף אחד. Now it begins. זה זה שעושה גם חרב וגם חידון על כולם? חיסל אותם. For the pride of Ku. ועולה רמה. אני לא זוכר, האישה הזאת נמצאת בו רק בלילה או רק ביום? רק בלילה. איש, למה חשבת שזה אישה? כי יש לו שיער ארוך, אבל זה איש. איש שצד מפלצות ביער. הוא שומר את השנאה שלו ל... הוא מסתיר את השנאה שלו לדני יומנס. ומאוד נאמן להכחדה שלהם. אין לו חברים או מכרים,
והוא מחפש עזרה מאף אחד. ובכל זאת, בשלב מסוים, הוא היה אבא טוב לב ונחמד, בטח קשור לסייד קווסט. כן, עכשיו סוף סוף אני אוכל להגיע לעיר ולהשתגר אליה. אלא אם כן כבר נכנסתי לעיר ואני לא זכרתי. לא נראה לי אבל. תלמדי על החזיר בר הזה. קשת, אוקיי, אז כולם רגישים לקשת. למה שלא תנסה לדברים שיתנו לך אספי? אה, לא, צ'אט זאתי שאין לה אספי, התבלבלתי. זה היה בזבוזים, כן. מה? אה. ועוד צ'אט עלתה לרמה 31. עכשיו סוף סוף, פעם ראשונה אני... כמעט הגעתי לעיר. למה שלא תלמדי עליהם? תלמדי עליהם מאחורה. אפלה. האם גם אלה מקדימה רגישים לאפלה? לא. כנראה אצלם זה אור. ניחוש. כן, צדקתי, הם רגישים לאור. אפלה. שניהם. את לא תלמדי עליו. קשת. זה מתקפת קשת שתביא לך ג'יי פי. 28 ג'יי פי. צריך לזכור שיש לו את היכולת הזאת. יכולות שהוא למד. ולעיקר יש 5,000 ג'יי פי. מעולה. עכשיו כשיש לו את הדבר הזה, אני יכול ללכת לסאי ולקבל את הוולגרוב. פעם השנה שאני נכנסתי לעיר הזאת. יש לי כאן 3 סיפורים, אבל אני לא אתחיל אותם כרגע. מגינה חדשה. אני אתחיל בללכת לסאי. מה הסיידקווסט הזה? לפני כמה זמן הסתכלתי על סיידקווסטים, אבל לא זכרתי שיש לי כאן אחד. אה, הוא זה שגנבו לו חרב, אוקיי. אוקיי, עכשיו כשיש לי את זה השלישי, אני הולך לעשות דבר שהייתי יכול לעשות מזמן, להחליף לתרונה את ה-Secondary Class. לא, אני אשים למשהו שאין לאף אחד, שיש לי מספיק. יש לה עכשיו את הסוחרת. ובאותה הזדמנות אני אתן לה את היכולות שהיא יכולה ללמוד. ובואו נראה איזה סקילים היא קיבלה מהסוחרת. יש לה עכשיו 50% סיכוי לפעול כשהיא לא עושה את הדבר הזה.
יש לה תואר ראשון לפני כן, מעלה את המקסימום לזה כשהיא יכולה לעשות, מקבלת יותר XP ו-JP אחרי קרב בלילה. אני חושב שזה אני אבטר, ואתן לה יותר כסף, BP בתחילת הקרב, כשהיא לא ליד מוות, מתקפות אחרות, במקום זה HP F1, Completely Fills Up, Quick Character, Latent Power, Gadget, The Start of Battle. מעניין. לא יודעתי שיש לי את זה. לא, אבל אני אתן לה את זה לדעתי. את זה, לתת לה BP בתחילת הקרב זה מעולה. ואין לי עוד מישהו שסיים את היכולות שלו, נכון? עוד צ'אט. לא, עוד צ'אט לא סיימה. עכשיו אני יכול להשתגר לכאן. רק אני רוצה את הפונדק, אני רואה שהעיר הזאת היא גדולה יחסית. יש לה עוד בניין, עוד... הנה הפונדק. קודם כל, האם יש לי מישהו שלהחליף? לא, כולם רואה 31. עכשיו אקוויפמנט. דברים טיפה משתנים. שכחתי לתת עכשיו נתתי לפה נשקים חדשים, לכן הדברים משתנים אצל כולם. מה שהתוכנית שלי לעשות כרגע, זה מה שעשיתי עכשיו בעצם, זה שברגע שלי יש לי דמות שסיימה את כל השיגה את כל ה-JP שלה, את כל היכולות המלוות לה, ולמדה את כל היכולות האלה שיכולה לקבל, להחליף לבא בתור, לראות איך זה יהיה. אז עכשיו, איזה נשקים יש לתרונה אז? חרב, כידון, סכין וקשת. אבל לזכור שאין לה את היכולות של הלוחם יותר. קודם כל בוא נשמור, אם אני נמצאת את השמירה. ואני אמרתי, להתחיל עם הסיפור, אחר כך להסתובב בעיר. כי אחר כך להכיר את האנשים. אבל בוא נסתכל לראות. היי, יש פה גילדה. גילדה של הרקדנים, אולי נלך לגילדה? אולי נלך לגילדה. כי אין לי את הרישיון של הרקדן. סולדרסבור. זאת הגילדה, אוקיי. היי, סולדרסבור, אני חושב שזה אחד מהדברים שאני צריך בשביל המציין. לא קראתי מה שהיא אמרה. לא נורא. Get license, מה אני צריך כדי להשיג את זה? הדיווין סקיל של... זה אותו דבר כמו הלוחם. הדיווין סקיל של... של רקדן, של שני רקדנים. אוקיי, יש לי את הסקיל של הרקדנית. לא צריך לקרוא את זה. הכישרון הוא מאוד חשוב להצלחה של כל עולם, אבל גם מזל. בעולם הזה יש תעלומות רבות שאומרים שיביאו מזל טוב למי שלובש אותם. לא תעלומות. וס, עכשיו כתוב וסט, וס דה וס, אוקיי. וס מסתורי שמתן כוח זה. הווס הזה עבר במשפחה בעלת מוניטין בקולן קריק מזה דורות רבים. שמעתי שזה עכשיו בבעלות של בחור, יורש צעיר של המורשת ההיא. לא רמזל, היא יורשת. יש לה מחלה קשה. אבל יש את הדרך לעזור לה, כי המזל רק לא יכולה לעשות לה. מעניין. קולן קריק זה איפה שהיה קולן קריק. שנייה רגע. אני יודע שאני מתעכב אם להתחיל את הסיפור של טרונה. מישהי בקולן קריק שיש לה מחלה קשה.
כי אני חשבתי שזאת האישה מהסיפור של קאסטי, אבל זה לא היה בקולינג קריק. אלא אם כן היא באה מקולינג קריק, אבל אני לא זוכר. טוב. ג'ובס, כי זה מה שקיבלתי עכשיו. נתחיל את הפרק של טרונה. בוא נסתכל טיפה בעיר, לא נסתובב יותר מדי. פה זה כניסה ליער. פה זה הגילדה. פה זה יציאה לאגף נוסף של העיר. איפה הפונדק? פה למטה היה, נכון? כן. בואו נתחיל עם פרק 3 של ת'רונה, כי הוא רמה הכי נמוכה. אחרי שהיא למדה על המחבוש של אימא בוולגרוב, ת'רונה חודרת אל העיר, בתקווה להשיג את אחד מהמפתחות לקולר שלה. Mother's garden should be around here somewhere. Many snakes are raised there, but no one knows exactly where it is. I've never been there myself. I was raised by father, not mother. Now then. It's officially an orphanage and has the support of a local monastery. You could probably sneak in as a nun. I suppose I'll need another change of clothes. Time to find myself a habit. בוא נגלוב טיפה מהאנשים, לא יותר מדי. בוא נסתכל לראות על החנות הזאת. קודם כל, אם יש לי מה שווה למכור? לא. בוא נקנה שניים כאלה בשביל מספר עגול. והיה לי הנחה. בגלל שיש לי פרטישיו והשותף שלו. מה עם החנות הזאת? הסכין הזה לא יותר טוב ממה שיש לפרטישיו. זה עולה די הרבה כסף. ניוותר. אני אגנוב לו בגדים. הביט. לא הבנתי מה היא אמרה קודם הביט, כנראה שהביט זה אומר הבגדים האלה. חושב שזה הרגל. באמצע הרחוב. Her foot falls. She's concealing her presence. She stole something. Impressive. She's no amateur, that's for sure. She may even be one of Mother's. It seems the slaver spoke true about the orphanage. אוקיי.
חשבתי שהבניין הגדול למעלה היה בית יתומים, אבל נורא שאני צריך ללכת במבוך הזה קודם. מה מצב ה-SP שלה? לא הכי טוב. אני צריך אבל להתרגל אליה כסוחרת. עכשיו כסוחרת, בקושי יש לה... זה מצחיק. היא ופרטישו יש להם יותר יכולות בעצם. לא חשבתי על זה. ובקושי יש לה יכולות שהן על כולם. רק זה בערך, אני חושב. זו מתקפה די חלשה. תלמדי על אלה מאחורה. קשת. אז כולם מרגישים לקשת, סבבה. קשת אל כל האויבים. שוברת את כולם. תעשה את היכולת החדשה שקיבלת. מתקפה לא אלמנטית. והוא מקבל על זה הרבה כסף. 309 עלים. פרונלד הרמה, פרטישיו לרמה. הרב אוף ולור. הא-הא! סטינגינג דאגר. רגע, מה זה המטריה? מרטיה? זה סיכוי... אוש! פשוט ביטלתי את זה. סיכוי לא רע לאינסטקיל. מוריד להם את ההגנה ומוריד להם את אחד מהמגנים. מקבל לא מעט ג'רקי מקבלת. מלמטה או מלמעלה? מלמעלה נראה לי זה המשך, מלמטה זה בלתי לטיבה הזו. אני רואה, זה לא כזה משנה. ומה לגבי מעלה הנהר? פה אני לא יכול להמשיך. נכון, יש פה מפל, הוא מונע ממני. ופה המערה הזו. אהה! סיילנט מנטנה. מונע אימה. אוקיי. לא רע. טיים טו קלין אפ דה פילת. ספרדאים שאין לי מושג עליהם דבר וחצי דבר. אפלה? לא אפלה. סכין? סכין? גרזן. בוא נקווה שזה מקל. חשבתי ככה. לדעתי הם מרגישים לאלמנט. בוא נראה מה דתם על. חשמל.
אוקיי. I still have much to learn. ולכאן, שזה מתחבר לגשר, נכון? אז אני אשמור. ואני אגיד לכם מה. אולי הפרק הזה היה קצת קצר, אבל אני לא הולך לעשות את הטעות שאני עשיתי מיליון פעמים בעבר. ופה נגמר המשחק שלי. הפעם הבאה אני אמשיך את הפרק של טרון, ונראה לי אחר כך אני, לפני שאני אתחיל את הסיפורים האחרים שבעיר או בעיר אחרת, אני אסתובב בעיר, ללמוד על אנשים, ללמוד על סיידקווסט, להכיר את העיר. וזהו, בינתיים. אל תשכחו להגיב לי, רשם לערוץ, לשתף את הסרטון, ויאללה ביי.